בוקר טוב לכם, מעניינים. אז כמו שהבטחתי, היום אנחנו נתחיל בספרה אחת מתוך 9 המספרים שאנחנו נתמקד בהם. אם יש לכם היום את הספרה אחת, או ביום הלידה, או בשם הפרטי, בגימטריה, או בסיכום תאריך הלידה, שזה בעצם הייעוד, השביל הגורל שלכם, תעשו לייק או תרשמו אני מספר 1, תלוי באיזה פלטפורמה אתם רואים את זה. אם אתם צופים את זה ביוטיוב, אז תסתכלו למטה בפרטי הסרטון, אני מסביר על הספרה אחת לעומק. בסוף הפרטים יש לכם גם שיר שמאוד מאוד מתאים שאתם תתחברו אליו. יש לכם גם סרטון מוטיבציה, גם שאתם מאוד מאוד תהנו. כאשר, כמו שכתבתי או אמרתי גם במקביל בסרטון המבוא, תסתכלו על כל המספרים. גם אם אין לכם את זה בשלושת הקודקודים, עדיין אתם תפגשו את זה בדרכים מסוימות, רובכם, לא כולם, אבל בדרך כלל רובנו, יש כל כך הרבה סיטואציות חיים ויש כל מיני משתנים במפה, ולכן תסתכלו מה שמתאים לכם, ועדיין תיקחו את המקום הזה למה שאתם יכולים לקבל. עכשיו, אני אסביר. לפעמים אתם בעבודה אתם תפגשו הרי מלא סוגים של אנשים. אז אם אתם תפגשו אנשים שיש להם את הספרה אחת יותר חזקה, זאת אומרת למשל המון אגו והמון יזמים והם דוחפים וכאלה, ואם הם אגרסיביים אתם תדעו איך להתמודד איתם, כי אתם תדעו לזהות איפה הם נמצאים, האם הם על הצד הגלוי או על הצד הנסתר שלהם, אם הם בתדר החיובי או בתדר השלילי. ואז אתם תדעו קודם כל לא לקחת את זה ללב, וגם אתם תדעו איך להתמודד עם האנשים האלה. אוקיי? אז תסתכלו על הפרטים שכתבתי, תבצעו את המשימה מי שצריך. מי שרוצה יכול גם אם אין לו את המספר אחד וזה מתחבר מאוד, תעשו את המשימות האלה. ושיהיה בהצלחה ושתפו אותי איך היה, שתפו בתגובות, תעשו לייקים, שתפו עם אחרים. זה יעזור לעזור לכמה שיותר אנשים. שיהיה יום מצוין.